שלום לכם. תודה שבחרתם לצפות בוובינר בנושא למידה עמוקה עבור יישומי ראייה ממוחשבת בעזרת מטלאב. אני רועי פאן, מהנדס אפליקציה לתחומים עיבוד תמונה, ראייה ממוחשבת ולמידה עמוקה בחברת סיסטמטיקס. סיסטמטיקס, למי שלא יודע, מפיצה בין היתר את כלי חברת מטוורקס, שהמפורסם שבהם הוא מטלאב. למטלאב יש כבר כמה שנים פתרונות מאוד נוחים ויעילים לתחום הדיפ לרנינג. אבל לפני שנצלול ליכולות החדשניות והמאוד שימושיות של מטלאב בתחום, נקדיש כמה דקות לקצת מבוא לעולם הדיפ לרנינג, על מנת שכולנו נהיה מיושרים לאותו קו. כפי שרובכם יודעים, בעולם המשין לרנינג אנחנו מפתחים אלגוריתמים שמיועדים לאפשר למחשב ללמוד מתוך דוגמאות. דיפ לרנינג זה סוג של משין לרנינג, שבו מבוצעת למידה מקצה אל קצה, על ידי למידה של משימות ישירות מתוך תמונות, טקסט וקול. כלומר, הפיצ'רים נלמדים ישירות מתוך הדאטה, ואין יותר צורך בחילוץ ידני של פיצ'רים. אם למשל הייתה לי בעיה של סיווג של תמונה לאחת מתוך שתי אפשרויות, כלב או מכונית, אז בעבודה בגישה של Machine Learning, הייתי מגיע למסקנה שזנב, אוזניים, לוחית רישוי וגלגלים, הם פיצ'רים חשובים, והייתי בונה מסווג בהתאם. בדיפ לרנינג לעומת זאת, אנחנו בכלל לא צריכים לחשוב על זה, המחשב לומד לבד מה הפיצ'רים החשובים לצורך ביצוע הסיווג של התמונות, אנחנו רק צריכים לתת לו מספיק תמונות כדי שהוא יוכל ללמוד ולהתאמן. בדיפ לרנינג עבור יישומים של ראייה מוחשבת, אנחנו מעבירים את הקלט שלנו, התמונה, דרך רשת שמורכבת מהרבה שכבות, ויש כל מיני סוגים של שכבות. בכל אחת מבוצע חישוב מסוים. אפשר לראות בשקף ארכיטקטורה אפשרית של רשת כזו שנקראת Convolutional Neural Network, או בקיצור CNN. עם הרשתות האלה אפשר להגיע לתוצאות מאוד מרשימות ולפתור אתגרים שמאוד קשה לפתור בגישות אחרות. למשל, מאז שנת 2010 מתקיימת תחרות מאוד מפורסמת של זיהוי אובייקטים ממאגר שמכיל הרבה מאוד קלאסים שונים של תמונות, מאגר שנקרא ImageNet. הפתרונות נמדדים בהתאם לאחוז השגיאה שלהם, כאשר שגיאה מוגדרת בתור מצב שבו הקטגוריה הנכונה לא נכללת בין חמש האפשרויות הראשונות שמציע אלגוריתם עבור האובייקט. בשנת 2010, הקוד המנצח השיג אחוז שגיאה של מעל 28%, שזה אומר שכמעט כל תמונה שלישית פוענחה לא נכון, אפילו אחרי חמישה ניחושים. שנה אחר כך, הביצועים השתפרו לכ-26% שגיאה בערך, ובשנת 2012, בפעם הראשונה זכה בתחרות פתרון שעושה שימוש בדיפ לרנינג. מדובר על רשת שידועה בכינוי AlexNet. הפתרון הזה הוריד בצורה משמעותית את אחוז השגיאה, לסדר גודל של 16%, ומאז האחוז הזה הלך וירד, עד שכיום הוא עומד על אחוזים בודדים. 3% ב-2016 ו-2.25% ב-2017. למעשה, האלגוריתמים של הדיפ לרנינג כבר משיגים ביצועים טובים יותר מאשר בני אדם שמתבקשים לסווג תמונות מדוללות מהמאגר הזה לקטגוריות השונות. זו כמובן רק דוגמה אחת, יש עוד הרבה דברים מדהימים שאפשר לעשות עם דיפ לרנינג, אבל יש גם לא מעט אתגרים בעבודה עם דיפ לרנינג. למשל, צריך למצוא דרך להתעסק עם הכמויות הגדולות של התמונות שאנחנו מאמנים בעזרתן את המודל ובוחנים את ביצועיו. ובמשימות של דטקציה גם צריך לעשות לייבלינג. אחד מהדברים שאפשר לתחום של הדיפ לרנינג לפרוח בשנים האחרונות, הוא שהיום זמין עבורנו כוח מחשוב רב יותר מבעבר, כמו GPU'ים וקלאסטרים ועננים, מה שמאפשר להתמודד עם הכמויות העצומות של המידע והחישובים שנדרשים כדי לאמן מודלים שמבצעים למידה end-to-end. האתגר הוא שצריך לדעת איך להשתמש באותו כוח מחשוב, למשל כדי להאיץ את תהליך האימון של המודל. הרי לא כולנו מומחים בכתיבה ל-GPU או מנוסים בענייני IT. אתגר שלישי הוא שצריך להבין כיצד לדבג את המודל שלנו כאשר דברים לא עובדים כמצופה. היום אפשר להשתמש ברשתות מאומנות מוצלחות בתור נקודת התחלה ולאמן אותן במהירות כך שהם ידעו לפתור גם את הבעיות שאנחנו צריכים שהם יפתרו. כלומר, לא צריך להתחיל מאפס, אלא פשוט צריך לקחת מודל שמומחה פיתח עבור בעיה אחרת, ולבצע לו התאמה עבור הבעיה שלנו. זה נקרא Transfer Learning, ובשביל לעשות את זה אנחנו צריכים דרך נוחה לגשת למודלים של אחרים, וזה האתגר הרביעי. האתגר האחרון שאזכיר, הוא שאחרי שאימנו את המודל שלנו ואנחנו מרוצים מהביצועים שלו, אנחנו במקרים רבים גם רוצים לעשות לו deployment, ל-GPU של NVIDIA למשל, או למעבד של אינטל, או פלטפורמה של ARM, או איזה FPGA, או מערכת אנטרפרייז, או ענן.
ולא לכולנו זו מסיבה טריוויאלית לביצוע. בדקות הקרובות אנחנו נראה כיצד סביבת MATLAB מאפשרת להתמודד עם כל האתגרים האלה, והופכת את תחום הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. MATLAB מאפשרת לכם להצליח בעולם הדיפ לרנינג אפילו אם אתם לא מומחים בתחום, וכמובן אם אתם מומחים. עם היכולות של סביבת MATLAB לעולם הדיפ לרנינג, יכולות שלא מפסיקות להשתדרג, אתם יכולים לפתור בעיות מורכבות מאוד, מהר ובקלות. אז קודם כל בנוגע לניהול המידע. MATLAB מאפשרת לנו לנהל בקלות סטים גדולים של תמונות בעזרת הפקודה Image Data Store. איתה אפשר להצביע בקלות על התמונות שיושבות אצלנו על הדיסק או בדאטאבייס כלשהו או באיזה Big Data File System, ולטעון בכל פעם את התמונות הדרושות. אגב, את האובייקט הזה שנוצר פה, Image DS, אפשר אחר כך לפצל בעזרת פקודה אחת לסט של אימון, סט של ולידציה וסט של בדיקה. בנוגע ללייבלינג, זו משימה שאף אחד לא אוהב לעשות, אבל עם MATLAB הייאוש הזה נעשה יותר נוח. נניח שאנחנו מעוניינים לאמן גלאי. כדי שהדיטקטור שנאמן ידע לגלות אובייקט מסוים, למשל רכבים, אנחנו צריכים לסמן לו היכן בדיוק יש רכבים בכל אחת מהתמונות שלנו או בווידאו שלנו. זו עבודה שיכולה להיות די מייגעת, כי צריכים ליצור טבלה שמכילה בעמודה אחת את הנתיב, בשם הקובץ של התמונה או מספר הפריים, ובעמודה נוספת הטבלה צריכה להכיל את הבאונדינג בוקסס של הרכבים שיש בתמונה. זה קצת מתיש, אבל אפשר להיעזר ב-Image Labeler App או ב-Ground Truth Labeler App, שהופכים את המשימה הזו להרבה יותר קלה ומהירה. עם ה-Image Labeler שאתם רואים כעת בפעולה, אני יכול לקבל את הטבלה הרצויה פשוט על ידי סימון של הבאונדינג בוקסס בצורה אינטראקטיבית בתמונות השונות. וכפי שאפשר לראות, כמובן שאין בעיה לסמן בצורה אחרת אובייקטים מסוגים נוספים, למשל תמרורי עצור, כמו שאפשר לראות כעת. זה מה שיאפשר לנו לקבל מולטי-קלאס דיטקטור. עם ה-Ground Truth Labeler אפשר לעשות אוטומציה לתהליך התיוג במקרים שבהם יש קשר בין הפריימים השונים שלנו. למשל, אם צילמנו סרטון, אפשר לסמן את האובייקט שלנו בפריים הראשון, ואז פשוט לעקוב אחרי האובייקט בעזרת אלגוריתם עקיבה שמגיע עם הכלי, או אלגוריתם עקיבה שפיתחתם אצלכם בארגון. ככה, בעזרת כמה קליקים של עכבר, אפשר לתייג מאות תמונות. שני הכלים שראינו עוזרים גם לבצע לייבלינג עבור משימות של Semantic Segmentation. מה זה Semantic Segmentation? שנייה לפני שאני אסביר, נדבר קודם על RCNN. אז בגילוי בגישת RCNN, כפי שמוצג בחלק השמאלי של המסך, הגלאי שלנו מסמן לנו מלבן סביב האובייקט שמעניין אותנו. Semantic Segmentation זו טכניקה להפרדה של אובייקט מהרקע ברמת הפיקסל. הטכניקה הזו נותנת לנו התייחסות זהה לאובייקטים מאותו קלאס. למשל, בדוגמה הזו, פיקסלים של שטח פנוי לנסיעה של רכב צבועים בירוק, ורכבים צבועים בצבע כחול. כדי ליצור גלאי ברמת הפיקסל, צריך ליצור מידע אימון שגם הוא ברמת הפיקסל. שני הממשקים שראיתם קודם תומכים גם בזה, ואפשר לבצע איתם לייבלינג גם ברמת הפיקסל. כאן למשל, ראינו כיצד להשתמש בממשק הראשון כדי לסמן פיקסלים ששייכים לכביש בתור קלאס אחד, ופיקסלים ששייכים למדרכה בתור קלאס אחר. וכפי שאמרתי, גם הממשק השני יודע לעבוד עם זה ולבצע לזה אוטומציה. אתגר שני שהזכרנו קודם הוא הרצון שלנו לנצל את כוח המחשוב שעומד לרשותנו על מנת להאיץ את החישובים שכרוכים בעבודה בגישת Deep Learning. במטלאב זה מאוד פשוט, והשליטה על כוח המחשוב שבו אנו עושים שימוש היא באמצעות פרמטר אחד, כפי שנראה עוד מעט. ברירת המחדל של מטלאב היא להשתמש בכרטיס המסך, ה-GPU של חברת NVIDIA, וככה האלגוריתמים של Deep Learning רצים יותר מהר. אם אין לנו כרטיס מסך נתמך, אז העבודה תתבצע על ה-CPU ופשוט תהיה יותר איטית. פרט לשתי הדרכים האלה, CPU או GPU בודד, אפשר גם לאמן מודלים בעזרת מספר GPUs על PC, ואפילו על קלאסטר, ועל ענן, וכמו שמוסיפים חומרת GPU, אפשר גם להוסיף כוח CPU. מה שיפה זה שלא צריך להיות מומחה IT כדי לעבוד עם החומרות השונות, במטלאב כל השליטה מתבצעת באמצעות הגדרה אחת בתוך הפונקציה
Training Options. פרמטר שנקרא Execution Environment, שבעזרתו קל להגדיר מה החומרה שאיתה אנו רוצים לעבוד. חשוב להדגיש שמבחינת מהירות האימון, MATLAB רצה הרבה יותר מהר מסביבות מבוססות פייתון, כמו TensorFlow וקפה. ואתם רואים בשקף דוגמה אחת לכך, שבה האימון עם MATLAB מהיר פי 4 בהשוואה לאימון עם TensorFlow. אתגר שלישי שהזכרנו בתחום הדיפ לרנינג הוא הצורך ביכולות ויזואליזציה ודיבאגינג נוחות. דיפ ניורל נטוורקס לעתים נתפסות כקופסאות שחורות וקשה לדעת מה קורה בפנים. למטלאב יש את הטריינינג אקיורסי פלוט שעוזר לנו במהלך האימון לדעת האם הוא מתקדם בכיוון הנכון. תוך כדי שהאימון מתקדם אנחנו יכולים לראות את הדיוק של האימון אחרי כל איטרציה, ואם אנחנו לא חושבים שהדברים מתקדמים כראוי אנחנו יכולים לעצור את האימון בכל שלב. אפשר גם להנחות את האימון לעצור כאשר מתקיים תנאי מסוים, למשל עם מושג אחוז דיוק מסוים. יש גם אפשרות להגדיר נתיב שבו ישמרו את תוצאות של האימון בכל שלב, ואז אפשר להמשיך את האימון מכל צ'ק פוינט שבו אנו מעוניינים, או לבצע כל מיני בדיקות. אם הרשת מאומנת ואנחנו רוצים לדעת מה היא למדה, יש יכולת להציג זאת עם טכניקת Deep Dream, שבה אנחנו בעצם מריצים את הרשת הפוך, ומכווננים את התמונה המקורית כדי שמידת הביטחון של הרשת בסיווג שלה תהיה יותר גבוהה. אוסף התמונות שנקבל ידגיש את הפיצ'רים שהרשת למדה, ולכן זה כלי להבנה של ההתנהגות של הרשת. כמו כן, אם יש לנו רשת מאומנת ואנחנו רוצים לדעת מה היא למדה, אפשר להציג את ה-Activations, ולמשל בדוגמה שפה בשקף, רואים ערוץ שמגיב חזק לעיניים ופה. כמו כן אפשר גם לראות את המשקולות של שכבות הקונבולוציה כדי לאתר כל מיני בעיות קריטיות באימון שהתבצע. יש אפשרות לצייר את ה-Confusion Matrix בצורה די נוחה, ומתוכננת גם דרך נוחה יותר לצפייה בנתונים לגבי אובייקטים שסופגו לא נכון. ודבר אחרון מבחינת יכולות ויזואליזציה, אפשר גם לעזר ב-Network Analyzer כדי לנתח ארכיטקטורות של רשתות למידה עמוקה ולקבל מידע על השכבות השונות. בעזרת הכלי הזה, אפשר להתבונן על הארכיטקטורה של הרשת ולהבין אותה. אפשר לוודא שהגדרנו אותה באופן תקין, ואפשר לגלות בעיות לפני שמתחילים באימון, כמו שכבות חסרות או שכבות שאינן מחוברות, אי התאמה או מידות לא נכונות של הקלטים לשכבה, מספר שגוי של קלטים לשכבה, מבנים לא תקינים בגרף וכו'. כאן למשל, אנחנו מסתכלים על גוגל נט. אגב, התצוגה הזו אמורה להשתדרג מאוד בגרסה הקרובה, וצפויה לאפשר גם בנייה של רשתות בצורה גרפית, כלומר בצורה אינטראקטיבית ולא עם פקודות. למרות שגם היום די נוח להגדיר שכבות או לשנות שכבות בעזרת ה-API של MATLAB, זה ממש פשוט כמו לשנות שורות במטריצה במטלאב. לאתגר הבא. אמרנו שהיום אפשר להשתמש ברשתות מאומנות מוצלחות בתור נקודת התחלה, ולאמן אותן במהירות ככה שהם ידעו לפתור גם את הבעיות שאנחנו צריכים שהן יפתרו. כלומר, לא צריך להתחיל מאפס, לא צריך כמויות עצומות של תמונות, ולא צריך חומרה עתירת יכולות, אלא פשוט אפשר לקחת מודל שמומחה פיתח ולבצע לו התאמה עבור הבעיה שלנו. זה נקרא Transfer Learning, אבל בשביל לעשות את זה, אנחנו צריכים דרך נוחה לגשת למודלים של אחרים, וזה האתגר הרביעי. MATLAB מקלה עלינו להשתמש ברשתות שימושיות מפורסמות יותר או מפורסמות פחות. אפשר לטעון רשתות כמו AlexNet, VGG, GoogleNet, ResNet, Inception, SqueezeNet ואחרות בעזרת שורת קוד אחת. אפשר גם להווה בקלות לתוך MATLAB מודלים מסביבות כמו קפה ו-TensorFlow Keras, ואם לוקחים בחשבון שיש כלי שממיר מפייטורץ' לקרס ולקפה, אז אפשר להגיע על MATLAB גם מתוך פייטורץ'. אפשר לייצא ממטלאב ל-ONNX, ומשם לעבור בקלות ל-CNTK, קפה 2, TensorFlow, MXNet ו-CoreML. בקרוב מאוד אפשר גם לייבא אל MATLAB מתוך ONNX, וכך להגיע למטלאב מתוך CNTK, קפה 2, Chainer ופייטורץ'. האתגר האחרון שהזכרנו הוא שאחרי שאימנו את המודל שלנו ואנחנו מרוצים מהביצועים שלו, אנחנו במקרים רבים גם רוצים לעשות לו deployment, ל-GPU של NVIDIA למשל, או למעבד של אינטל, או פלטפורמה של ARM, או איזה FPGA או מערכת Enterprise או ענן. עם המטלאב קומפיילר אפשר להפיץ אלגוריתמים של מטלאב למחשבים שלא מותקן עליהם מטלאב, ועם המטלאב פרודקשן סרבר אפשר להגיע גם עד מערכות אנטרפרייז.
בסביבת MATLAB יש כלי שנקרא GPU Coder, שמאפשר להמיר בקלות קוד MATLAB לקוד CUDA, לצורך הפעלה שלו עם GPUים של חברת NVIDIA. הכלי הזה גם יודע לעבוד עם קוד MATLAB כללי, וגם עם אלגוריתמים של Computer Vision ו-Deep Learning. הוא גם יכול להשתמש ב-TensorRT, שזה Runtime ו-Optimizer הסקה עתיר ביצועים של NVIDIA, לתחום ה-Deep Learning. הקוד שנוצר הוא מאוד קרי, מאוד יעיל מבחינת ניצול זיכרון, ומאוד מהיר. אפשר להתרשם פה מקצבים שאפשר להשיג באמצעות הכלי הזה. בצד שמאל, Inference בעזרת AlexNet ב-30 frames per second, וגילוי אנשים ב-66 frames per second על כרטיס Tegra. בצד ימין, גילוי רכבים ב-20 frames per second, וגילוי נתיבים ב-130 frames per second על כרטיס מסוג אחר. כאן יש לכם השוואה של ביצועים שהושגו עם הכלי הזה לעומת קצבים של TensorFlow. על דסקטופ עם כרטיס Titan XP רואים שמטלאב מהיר כמעט פי שלושה בהשוואה לטנזורפלואו, ויש לכם פה גם את הקצבים על אימבדד טארגט כמו ג'טסון TX2. היום גם אפשר להמיר בצורה אוטומטית קוד מטלאב לקוד C עבור מעבדים של אינטל ופלטפורמות ARM, מה שמאפשר לטרגט למשל טלפון אנדרואיד. בשקופית הזו אפשר לראות ביצועים שהושגו לעומת קצבים של טנזורפלואו וקפה. למשל, עבור מעבד אינטל, מטלאב מהיר פי 3.3 בהשוואה לטנזורפלואו, ועבור פלטפורמה של ARM הוא מהיר פי 25 בהשוואה לקפה. בקרוב גם אפשר יהיה לקבל קוד HDL עבור FPGA'ים של אינטל וקסיילינקס. בקיצור, מטלאב מאפשרת לכם להתמודד עם האתגרים השונים בעולם הדיפ לרנינג, ולהצליח בו אפילו אם אתם לא מומחים בתחום, וכמובן אם אתם מומחים. כאן אפשר לראות ריכוז של כל היכולות העיקריות של MATLAB בתחום ה-Deep Learning. יש עוד המון דברים שלא דיברנו עליהם, כמו יכולות אוגמנטציה, שזה בעצם טריק לנפח את מאגר המידע שלנו בצורה מלאכותית על ידי פעולות גיאומטריות. לא דיברנו גם על האפשרות להגדיר שכבות משלכם, ועל היכולת שמאפשרת לכם למצוא בצורה קלה את ההגדרות האופטימליות לאימון הרשתות שלכם. MATLAB למעשה נותנת לכם סביבת עבודה לבצע בה את כל ה-Deep Learning Workflow, מגישה למידע שנמצא בכל מיני מקומות, דרך לייבלינג, אוגמנטציה לתמונות, יבוא של מודלים מכל מיני מקומות, פיתוח מודל תוך שימוש בחומרות שונות להצעת ביצועים, יכולות ויזואליזציה, ועד הפצה של המודל למחשבים אחרים, מערכות אנטרפרייז והורדה להתקני אמבדד. לפני שנסיים, אני רק רוצה להזמין אתכם להיכנס לדף ה-Deep Learning in MATLAB, לעמוד המוצר של ה-GPU Coder, ואתם מוזמנים גם לנסות את ההנדזון החינמי שלנו בנושא Deep Learning ב-MATLAB. לוקח משהו כמו שעתיים להשלים אותו, לא צריך MATLAB מותקן על המחשב בשביל זה או רישיון ל-MATLAB, הכל מבוצע דרך הדפדפן באמצעות ממשק מאוד נוח שנקרא MATLAB Online. אתם מוזמנים גם לבקר באתר של MATWORKS, בבלוג שאני מנהל MATLAB WITH FUN, שעבר לאחרונה לפלטפורמה החדשה בכתובת שמופיעה פה בשקף, ואתם מוזמנים גם להצטרף לקבוצת הלינקדאין שלנו, MATLAB and Simulink Users in Israel. אתם מוזמנים גם להגיע לכנסים ולסמינרים שלנו, כולם חינמים, וגם להירשם לקורסים שאנחנו מעבירים. לאחרונה השקנו קורס Deep Learning תיאורטי ומעשי של 3 ימים, אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לעדכן אותנו, ואתם כמובן יותר ממוזמנים ליצור איתנו קשר בטלפון שמופיע למטה, בנושא תמיכה טכנית ומחירות. זה הכל, אני מקווה שלמדתם למידה עמוקה על יכולות הלמידה העמוקה של MATLAB עבור יישומי ראייה ממוחשבת. תודה רבה.